נבנה, כשמו כן, לאסום את הגבורה שמגיעה מהשדה. האמת שהוא לא עבד הרבה שנים. איך שגמרו לבנות אותו, כמה שנים, שנים ספורות, אחר כך, המכונים הסודיים, כבר לא היה צורך לאסם בעצם. היו להם הרבה שטחי סלחה. ואיזה שנה אבי שנבנה סן? זה חדש, זה בדיוק אני לא רואה אותו עכשיו. אבל אולי אני אמצא. שנות ה-30, כל המון. לא. יותר מה-30. בשנות ה-40 הייתי. אתה יכול לשתף להביא לבישה איזשהו קיבוץ בסדר גודל של גבעת ברנר, זה ממש נראה קטן. הדף של האסם, ראיתי אותו עוד היום. אסם, בטח הוא מתחבא יחד עם משהו אחר. מי צודק? סילו. כן, אז איזה סילו? אתם חושבים? זה סילו. זה סילו. תחליטו, זה סילו או אסם. לא, בגבעת ברנר זה אסם. בכל העולם זה סילו. והם צודקים, למה לא לקרוא לזה? למה לא לקרוא לזה? החזיקו פה חיטה, או שהתמיצו פה תחמיץ. בקיצור, בשנות ה-70, המבנה היפה הזה עמד רק בשנות ה-70, בקוקו מזלצק. האסם זה הדיסקוטק. של החום עד היום. יש פה איזה דיסקוטק. מה שמעניין זה השעון הזה, זה השעון הקיר הכי גדול בארץ כנראה. קוטר השעון, קוטר השעון הוא 5 מטר, נכנס אפילו יותר. חוגים, המחוג הגדול הוא 2.40 מטר, קצת פחות. זה הכל בנייה עצמית של אנשי גבעת ברנר, עם כל שימוש בחלקים שהם ארגנו מבית חרושת רימון, מבית חרושת האחר שעשה יציקות אלומיניום. והמנגנון? המנגנון... אני לא יודע בדיוק מה קורה, גם כן פה נגמר זה מתוך ה... היוצר האומנותי של הצבא, שאתה מבין? הפסיכה הזה עוצב פה בשנות ה-80. ביובל ה-80. ביובל ה-80, ב-2008. עבדו עליו כמה חודשים, הרבה אנשים להרכיב אותו. ב-2008? ב-2008 הציבו את הפסיכה הזה. בנו את זה פה בחדר. חשוב לי לראות את זה לפייס, אל תענה לשאלה. לידיעתכם, בנו את זה בחדר אוכל הדרומי על שולחנות. את הפסיפס. ואז הדביקו את זה לקיר. הייתה טל משהו. דווקא כזה 2008 זה חדש. האומנית, טל משהו, אני לא זוכר טל משהו. ברח לי ואין לי את הדף. במיוחד מצטער, אולי אני אמצא אותו. אז זהו, זה האסם. אנחנו נרד פה איזה 20 מטר לרשת הראשונה. וכמה מילים לגבי הרצפות של... התחיל בכמה פרות בודדות. כשהקימו את היישוב, היו 4-5 פרות. כל פעם נוספה פרה. ויום אחד, היה פה רפתן בשם עקיבא אבני, הוא היה מהיקים של גבעת ברנר, בגרמניה נקרא... הוא הביא את הפרות מגרמניה. בדיוק. תודה. קראנו פה. תודה, בגרמניה נקרא אנס שטיין, הוא היה מגיל 4 כבר עבד ברפת של ההורים שלו, שהתבגר, הגיע לגיל שאפשר כבר לעזוב את הבית, עלה לארץ, ונהיה רפתן של גבעת ברנר. הוא נסע לגרמניה, למשק של ההורים שלו, וחזר עם 40 פרות. 70. 40 פרות. הפרות האלה הגיעו במסע ימי, 3 שבועות על הים, הגיעו לנמל חיפה, נמל חיפה הם נסעו ברכבת עד תחנת יבנה. יבנה? יבנה, לא יבנה, לא היה אז יבנה, היה יבנה. אבל זה באותו מקום, לא? כן. מתחנת יבנה, שליד בית גמליאל שם, הלכו ברגל לפה, הגיעו 40 פרות טובות מגרמניה, מהמשק של ההורים שלו. איזה שנה זה היה? 35. ב-35. הנה, כתוב שם. שם תסתכלים. ב-34, המשלוח הראשון, אחרי שנתיים, הוא עשה את המסע הזה עוד פעם. הביא עוד 35 פרות,
באותה דרך והביא אותם לפה. עכשיו, אני מבקש, תזכרו טוב טוב, משפחת שטיין מגרמניה נתנה 75 או 80 פרות לטובת גבעת ברנר. משפחת שטיין מגרמניה. למרות זאת הם לא התבססו. תרמה, לא תרמה, נתנה פרות לגבעת ברנר. שנגיע לבית ישע, אני מקווה שאני לא אשכח, אני אספר להם איך שילמו את החוב. עכשיו, כמה פרות הם עשו? זה החמש? את החמש האלה? לא, לא, 75 אחרי זה, היה להם כבר 40. עכשיו, רפת א', איפה הייתה רפת ב' פה ממול אומרים לי, אבל זה לא חשוב כרגע. תשימו לב, זה בתוך הנקודה. תראו כמה קרוב לחדר אוכל. כל ממש באמצע המשק כמעט, בקצה. בקצה, אבל קרוב מאוד למגורים. השאלה למה? אז הרפתן, אותו, כנראה אותו אבני, עקיבא, הוא בא עם הקונספט של העיקר הגרמני, בעלי החיים צריכים להיות קרוב לבעלי החיים צריכים להיות על יד הבעל הבית, שהוא יריח אותם וישמע אותם ויהיה ער אליהם. כמו במושבים. ואז הוא הצליח לשכנע את המתכננים לשים פה את הרפת. בקיצור, הרפת נשארה באמצע הקיבוץ עד שהיא גדלה מעבר ל-80 פרות, והיה צריך להרחיב אותה, וכבר אמרו, אוקיי, אנחנו נבנה אותה שם, זה הסככות הגדולות האלה שראינו. מה קרה? הסככות ריקות, פלוס הרפת העגולה כמובן שדיברנו עליה, הסככות ריקות היום, ולמה? ב-2005 גבעת ברנר התאחדה, הרפת גבעת ברנר התאחדה עם רפת נגבה. העבירו את כל הרפת ושם, לנגבה. משרד הבריאות שינה את החוקים. כן, זה לא רק פה, זה כן. כן, היום יש להם רפת. איכות של המכסות חלב. הרפת שלהם נמצאת בנגבה. בנגבה או במסורת יצחק? בנגבה. המנהל מנגבה. בנגבה. לפני שאנחנו מזלבים מפה, תשימו לב, יש פה... ברזילאי? חבר'ה, אתי, אסתי. יש פה המבנה הגבוה פה שצץ, זה היה בית הקיטור. פה היו מייצרים קיטור. מחלקים אותו לכל מיני צרכנים, למכבסה שהייתה פה, לחדר אוכל. כל מי שהיה צריך קיטור היה מקבל אותו פה. יאללה, אנחנו, אין לנו זמן, אנחנו רצים קדימה. חוף את הקיטור. אנחנו הולכים עכשיו ל... אני חייב לכם מעשם. אבל אני צריך לראות. זה הצד האחורי שלו. בוא נגיד שבשנת 60 הרחיבו את העשם, הגדילו אותו, ב-63 נגמרה הקריירה שלו. עכשיו את יצירתה של טן טופמן שרמן. אז כאן הייתה הוועידה חזרה מדי פעם, לפי המקורות שאני יודע על זה ב-1944, אני מסתמך על מקורות של חבר'ה מגבעת חיים. אבל זה לא העניין, העניין הוא שבאמת היו כאן, נמצאו כאן עדויות אישיות של פליטי שואה שצריכו להימלט מעיני הנאצים וסיפרו באופן אישי על הדברים האיומים שקרו באירופה. אז כבר די ידעו, אז כבר די ידעו בארץ. אחת הנציגות שישבו כאן באולם הייתה פניה ברגשטיין, המשוררת פניה ברגשטיין, שהיא מקיבוץ גבעת בעמק ישראל, שכנה לקיבוץ שרית של ידידתנו כאן אסתי. פניה ישבה כאן, הוריה הם מפולין, הוריה לא עלו לארץ. היא הבינה לעומק את הגורל של המשפחה שלה, של ההורים שלה. היא מספרת בקורות, ביומנים שלה, ש3,000 ומשהו חברים שישבו כאן מררו בבכי לשם העדויות האלה. זה זעזע אותם מאוד, לא? כמובן גם כללי כעם היהודי, מה קרה לו, אבל בוודאי ההורים והמשפחה שלה, היא נתקה מהם כבר כמה עשרות שנים, 20 שנה לפני זה, כי הייתה צעירה מאוד מאוד לארץ להגשים פה בקיבוץ, ואז היא חוזרת הביתה ובגבעת, היא גם כשלעצמה אישה מאוד כאובה ודבויה, מאוד מאוד סובלת ממחלת לב קשה מנעוריה, שהביאה למותה בגיל 42. כן, לא זמן רב אחרי זה. כן, ב-44 היא חוזרת ממש עם טראומה מהפגישה הזאת שהייתה כאן ומהעדויות, היא מתיישבת וכותפת את השיר שהוא גם חלק מהפנתיאון שאורתו כאן בגבעת ברנר. קודם ראינו את שיר העמק, כן, את ה... עכשיו אנחנו רואים את שתלתם בי ניגונים, אמי ואבי, שהוא שיר שהוא מסמל גשר בין הבנים שישנם כאן, לא חשוב דתיים, לא דתיים, לבין בית אבא ואימא שם,
לבין המסורת היהודית, לבין הניגון היהודי, לבין השירים האלה שמתנגנים וחוזרים מעל התהום השחורה האפלה שבין אירופה לבין ארץ ישראל, שהיא תהום האסון הענק הזה שהיה לעם ישראל. דוד זה אבי, שהוא, אני מסיים בזה, דוד זה אבי, קיבוץ נען, הוא המלחין, שמע על השיר הזה, השיר פורסם בדבר הפועלת ב-44, כמה חודשים לאחר מכן, בסוף פסח הוא מתיישב, הוא בבת אחת כותב את הלחן לשיר הזה, כפי שאנחנו מכירים, הוא משלב בו גם הוא, למרות שהוא יליד הארץ, יליד יפו, הוא משלב את בית אבא שלו שהיה בית דתי, והוא היה מתפלל בבית כנסת עד גיל 18. ונכנסו בשיר הזה אלמנטים חסידיים ואלמנטים קווצ'יים כאלה של יהדות ותוגה. אפשר לראות את זה, מי שיקשיב טוב, בקפיצת אוקטבות שיש בפנים וכדומה. אז הנה לכם עוד אבן פינה שהיא באה מברנר. בבקשה. מישהו יכול להגיד לי מה אנחנו רואים פה לפנינו? למישהו יש מושג מה זה הדבר הזה? מה זה היה? זה מחתרת נילי, משהו מחתרת נילי. לא מחתרת נילי. טוב, חבר'ה, אני מבקש הקשבה, לא לדבר. הגענו לשובך יוני הדואר, שהיה חלק ממערכת הקשר. מי אמר צהל? המלך צהל. לא אחת, השובך הזה אף פעם לא היה של ההגנה והפלמ"ח, הוא היה דברים של צהל, של השובך מאוחר. והשובכים של ההגנה והפלמ"ח לא נשאר שרים. השריד היחיד הוא באמת של צהל. היה פה בגבעת ברנר, אבל היה בגבעת ברנר, שובך אחר, שהיה פה למטה, זה השכונה, הוא לא שרד, הוא היה באדום מקרשים ורשתות. השובך הזה למעשה החליף חיל הקשר עם קום המדינה, הלאים את כל המערכת ההיסטורית של הפלמ"ח וההגנה, והעביר אותם לחיל הקשר. עד שנת 54 או 56 עדיין שירתו יוני דואר בחיל הקשר. נכון. והשובך הזה... מדי יותר. רק עזר במילואים, ארבע חמש. זה אמר יותר. משה דיין ביטל את זה. ביטל את היחידה הזאת. ב-55. הם לא צריכות בטריות, הם לא בטרוקן בטריות. כן, אבל הם נוחתים איפה שלא צריך. דש משתמשים. אתה אוהב את זה מנילי. בסדר, נילי. הגדול אומר שבצריפין עוד נשארו צאצאים של היונים מאז. בקיצור, המערכת הוקמה, למעשה הוקמו במקביל כמה מערכות בזמן הימים של טרום המדינה. בואו אני אזכיר רק את בכמה מילים את האנשים המרכזיים. האיש שבעצם הגה את הרעיון ופעל לכינון המערכת היה אברהם עץ הדר. עץ הדר היה... כינון? בשנות ה-20 הוא היה שוטר במשטרת המנדט. כשהוא התחתן ב-37 הוא פרש במשטרת המנדט. וכתחביב הוא גידל כמה יוני דואר והתחיל לעלות לו הרעיונות של מערכת ארצית של קשר בעזרת יונים. אברהם עץ הדר גר בירושלים, היה לו על הגג שובך עם ארבע יונים והוא התחיל לפמפם את הרעיון שצריך לעשות מערכת קשר, אבל אף אחד לא רצה, בהנהגת היישוב כמעט לא רצו לשמוע לו. ויום אחד הוא עשה ניסוי מעניין. הוא הזמין בתל אביב לבית הוועד הפועל כמה מפונקציונרים גדולים בהגנה ועשה להם הדגמה, הביא איתו יוני דואר מירושלים, הפריח יונה, ואני לא יודע בדיוק בכמה זמן, אבל בזמן קצר מאוד
היא הגיעה לירושלים. זה קצת שכנע אותם שאפשר להיעזר ביונים. בן גוריון תרם לטובת הנושא הזה 75 לירות. בשנת 39 זה היה, תחילת 39. באותה שנה התקיים הקונגרס הציוני הכ"א בז'נבה. אברהם מצדר נסע לקונגרס והמשיך לבלגיה, הוא כנראה גם אסף כסף בדרך מבצירי הקונגרס, וחזר לארץ עם 144 יונים בלגיות, זה היה הזן המשובח של יוני הדואר. וזה, חילקו אותם בכל מיני שובחים, וזה בעצם היה גרעין הרביעייה העיקרי של המערכת. אדם נוסף... תחזור על השם רק, תחזור על השם. עץ אדר. אפרופו, אוקיי, קוריוז, אולי בעזרת הקוריוז, יש פה אנשים שהם בגילאי 40-50? אז אני לא יודע איך למדתם חשבון, אבל בתקופה היה לבני אדר, היו בדידים, מה שנקרא. את הבדידים המציאה תמר עץ אדר, והיא אשתו של אברהם עץ אדר. אז הנה, עכשיו תוכלו לזכור את שמו של האיש בזכות הבדידים, אשתו של אברהם. הם חיו בעוד קוריוז, הם חיו בגבעתיים, ויש לי בן דוד שגר מאוד קרוב אליהם, היה שכן שלהם, והוא איכשהו התחבר אליהם וביקר כמה פעמים בבית שלהם. ויום אחד, הוא טוען שזה כבר 10 שנים, אני חושב שקצת פחות, הוא צלצל אליי ואומר, תשמע, פה מפנים איזה דירה של תמר עץ אדר, ויש שם כל מיני חומר, יונים וזה, אתה מתעניין, אבל עד שהוא תפס אותי זה כבר היה מאוחר מדי, זה כבר לא היה שם כלום בדירה. בין השאר אומר שיש שם פוחלץ של יונה וספרים וכל מיני דברים. טוב, זה היה מאוחר מדי כדי שאני אכנס לתמונה, אבל הרצון הטוב היה. עכשיו, עוד דמות שחייבים להזכיר, זה צבי לוין, המכונה צ'רלי. הוא היה מופקד בהגנה על מערכת הקשר בראייה. לפני, פחות או יותר באותו זמן, הקימו בהגנה מערכת קשר בראייה, מערכת ראייה, זאת אומרת שיכלו לצאת מנקודה לנקודה ולהעביר הודעות על כל הארץ ומגדלים בכל יישוב, על מגדל עם דגלים ביום ועם פנסים בלילה, יכלו לאותת במורס או בסימני סמפור ולהעביר ידיעות. והצ'רלי הזה היה מפקד המערכת הזאת, והוא עצמו גם כן היה לו רקע עם יוני דואר, והוא אמר, רגע, אפשר להקים מערכת מקבילה למערכת הראייה, והקים את מערכת נוספת, שהוא היה תל אביבי, עץ אדר בירושלים. עץ אדר הקים מערכת בירושלים, צ'רלי התחיל להקים על כל הארץ מערכת, והתחילו לפזר שובחים לאט לאט, והתנופה הגדולה הייתה כשנחתם בין הפלמ"ח והקיבוצים הסכם עבודה, שהפלמ"חים יבואו, ישבו בקיבוצים, ייתנו כמה ימי עבודה ויוכלו לגור, להתאמן וכו הלאה, כן. הסכם עבודה ואימונים קראו לזה. ואז, כן, ואז היה להם, כמעט בכל קיבוץ הייתה מחלקת פלמ"ח כזאת, והתחילו לבנות שובחי יונים צמודים למחלקות הפלמ"ח. נוצרה כאילו מערכת שלישית של הפלמ"ח. על מערכת הפלמ"חאית פיקד שלום בורשטיין מקיבוץ יגור. למעשה היו כאילו 3 מערכות שעבדו במקביל, אבל עבדו גם ביחד. ועכשיו, גילוי נאות, אני כבר סיפרתי לכם שעבדתי פה בגילוי נאות, זה כבר היה בתחילת הזה, סיפרתי שעבדתי עם יגאל טפר על... הוא עשה מחקר על המערכות האלה, מערכות הקשר של ההגנה והפלמ"ח בעזרת יוני דואר, ואני עובד איתו כבר הרבה שנים, ועבדנו והגענו פה גם לשובח הזה. החלק הכי גדול שלי במחקר היה בעצם, השובח הזה היה במצב הרבה יותר גרוע,
נגיד, יש לי פה צילום ממאמר. רק שנייה. מי יש את הספר? למי? זה מלחמה בת 60? יש לך? כן. המאמר הזה הופיע במלחמה בת 60 בכרך עלי זית וחרב. זה מה שאני אומר לו, שיש לי את זה. מי שירצה את זה... בזול עכשיו. קיצור, לא חשוב. אין כמעט להשיג את זה. אין כבר. רק למנחם. זהו, אין. אז זהו, אז המאמר הזה זה לא המחקר כמו שנכתב, זה מאמר בעקבות המחקר. יש פה תיאור של 64 שובחים שהצלחנו להגיע אליהם. עכשיו, מה זה להגיע? הגענו לאיזה זקן בן 80 או משהו שבקושי זוכר משהו, והוא סיפר לנו מה היה בשובח שלו, וגם כן אמר, אסור לדבר על זה. נכון. אף אחד לא, עוד לא. זה סודי. להם יש בסיס. אולי זה סודי, פחדו לדבר. כמו הסליקים שעוד מוחבאים בקיבוצים. משהו כזה. אלא עתיד. זה היה בעיה, בכל מקרה, יש פה רשימה של 64 שבחים, ובטח יש כמה שלא הגענו אליהם. ואני רוצה פה, לא רוצה להאריך בדברים, אבל את השובח הזה, כבר לא נוכל להספיק, שיקמנו. אבל לפני שדבר על השובחים, אני רוצה שתעיפו מבט לפה. אני לא רואים כל כך, רואים פה. יש פה דבר, מישהו פה קרא את יונה ונער של מאיר שלו? אוקיי. יש לי את הספר בתיק, והתכוונתי לקרוא קטעים ממנו, קומטר, בצורה... במחקר שלו לספר הוא ראיין את יגאל טפר, קיבל את הידע ממנו, ככה שאנחנו מדברים על אותו דבר, רק שהוא מפליא לכתוב. אז לפחות בחלקי השובח, זכרו מי שקרא, מדובר על הדבר הזה, זה נקרא הכניסה לשובח, הכניסה והיציאה של היונים לשובח זה מפה, מהמתקן הזה, נקרא הלוכד. היונים יכולות להיכנס, הן לא יכולות להיכנס לתוך השובח, הן נשארות בתוך הקופסה הזאת. פה אפשר להושיט יד מתוך, זה נעול, אני לא יכול להיכנס, אבל אפשר לפתוח שם את הסורגים ההם, לתפוס את היונה, לטפל בה, יש לה דואר, אין לה דואר, ולהכניס אותה לשובח, היא לא יכולה לצאת לבד. עכשיו, זה היה בימן הפלמח, ההגנה, זה היה הרבה יותר קטן וצנוע, מעץ, משטח קטן, זה ל-F-16 עשו את הדבר הזה, ולא ליונת דואר. ועשו את זה פנטסטי, אבל מי שבא מפה לא מגיע, לפתוח. לא יכול, כן? אז הלכו, הביאו אוטוגן, וחתכו, עשו חור, באמצע המסלול, ומפה אפשר להגיע. אתם מבינים? זה... ממש יחדו. זה ממש משוכלל הדבר הזה, זה מודל אמריקאי דרך אגב, זה מתאים באמת למטוסי תובלה, הרקולס נוחת פה בלי בעיה. אז כל הסיפור, כל הסיפור, אתם רואים יש פה שיפודים כאלה ויש פה ברזל לרוחב, היה צריך להיות עוד ברזל שאפשר, אם הברזל בחוץ אי אפשר לפתוח החוצה, אם הברזל בפנים אי אפשר לפתוח פנימה, אם בשני הצדדים זה לא נפתח ולא נסגר. אותו דבר יש כזה סורק בצד השני, ועם זה מנהלים את התנועה לשובח פנימה והחוצה. זאת אומרת, כל יונה שחוזרת, היא חייבת לעבור בידיים של המטפל. היא לא יכולה להיכנס וללכת לקן שלה. היא צריכה, עד שהוא לא ישחרר אותה במו ידיו, היא תקועה פה. אז זה הלוכד. מאיר שלו מתאר את הלוכד הזה. יש פה ארבעה חדרים, שלושה גדולים, בכל אחד מקום ל-24 זוגות יונים. עכשיו, התא האחרון הוא תא קטן, יש פה פחות תאים, התאים קצת יותר קטנים. שאלנו למה, ומצאנו בסוף מי שענה לנו, אחד בחורצ'יק מגבעת ברנר, שבתור ילד טיפל ביונים, אהרון לנצמן, היום הוא בן 80 פלוס. והוא אמר, זה היה את האיזולציה, בידוד. יונים חולות, לא, יונים חולות, היו הולכות לבידוד לפה. השובח הזה היה בעיקר שובח רביעייה. פחות מבצעי, יותר רביעייה. החדר האחרון, הרוס, היה מחסן תערובת, פה
יחסנו את האוכל של היונים, נהרס, לא שיקמו אותו. עכשיו, לפני שאנחנו זזים, יש לי פה סיפור על, על שובח מסעות יצחק. שובך מסעות יצחק, מאוד מעניין. ביום קנייתו של היישוב, אני קורא מה שכתוב פה במחקר, יוני הדואר משובך מסעות יצחק התפזרו ביום קנייתו של היישוב. מכאן נשלחה יונוגרמה. יונוגרמה זה אותו מברק שקשור לרגל של היונה, קראו לו יונוגרמה. אחרונה מגוש עציון ב-12 למאי 48 עם יונה ירושלמית. למה יונה ירושלמית? היא עפה לירושלים. וככה כתוב היה, התקפת טנקים כבדה על כל הגוש, המנזר, העוקף, גבעת העץ, נכבשו, מוש נפצע, יש הרבה פצועים, תשלחו אווירונים להפציץ, התקפה החלה בשעה 5 בבוקר. מוש זה מפקד הגוש. מוש חביב קראו לו. מוש חביב. את היונוגרמה קיבל משה אברמוביץ' בשכונת אל ארזה ב-1145, ובן גוריון הורה לידין להשיב יונוגרמה. מנהלת העם והיישוב משתתפים בחרדה ובהרצה בקרב הבלתי שווה שלכם. קדיש. רגע, זהו. אבל בהערת שוליים כתוב פה דבר נורא מעניין. יש פה איזה הערת שוליים, ואני קורא. היונה שהעבירה את היונוגרמה האחרונה ממסעות יצחק לירושלים נחנתה ונשמרה אצל משפחת עץ אדר והיא הוצגה בשנות ה-60 בתערוכה על תולדות יישובי גוש עציון. מארכיון גוש עציון. זה יצא מארכיון גוש עציון. בקיצור, זו אותה יונה שהבן דוד שלי הזמין אותי לנסות לתפוס אותה עוד. מי עפה לך? עכשיו אני סוגר מעגל. אותה יונה שהייתה אצל השכן של הבן דוד שלי, זו אותה יונה מגוש עציון. ברור. ועוד סיפור, עוד סיפור שמדבר על, על שובך גבעת ברנר. וזה הכי מעניין, ובזה אנחנו נסיים פה. ברנר. זה הכל במאמר כתוב? שובך גבעת ברנר, השובך של גבעת ברנר, זה לא השובך הזה כמובן, אמרתי זה כבר היה יותר למטה, בערך 150-200 מטר מפה, לא רחוק, והיו בו יוני דואר כמובן, וילדים מהקיבוץ טיפלו בהם בין השאר, ב-30.3.48. אוקיי. ב-30 למרץ 48 יצאה פלוגה מגבעת ברנר לכבוש את הכפר בשיט שנמצא באזור איפה שהיום הסרט. ושלושה חברים פה מגבעת ברנר נהרגו בקרב הזה. שמם ברטולד לוי, חנן פלס ועודד ירקוני שהיה ילד בן 17. ששבח מהבית ספר. זה אתה רצית להגיד? כן, בסדר. אוקיי. אז הלוחמים לקחו איתם יוני דואר וחזרו שני יונים. הראשונה הודיעה ככה: אנחנו יוצאים עכשיו הביתה עם שתי הגופות של ברטולד לוי ועודד, גופתו של חנן פלס אי אפשר עדיין להוציא משדה הקרב. זהו, יצא עוד אחד באותו עניין, אין לי פה את הציטוט שלך, יש את העניין שעודד, אח שלו איתן, הוא נמצא בפלוגת ט' במלא החמישה. בחטיבת הראל הוא נמצא. לפני החטיבת הראל. כן, כן. באתי אתמול עם עופר רגב, המדריך עופר רגב, שאשתו ירקוני. אשתו היא הבת של איתן ירקוני. בדיוק.
ואז הם שלחו להודיע ל... אשתו של יואב היא הבת של פיני בן שחר. לא, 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 אתה לא יודע. אני לא טועה בכלל, אני מכיר אותה אישית. זה לא יואב רגב, אופר רגב. לא משנה, עזבו, סיפור הוא יפה בכל מקרה. מה שקרה לאיתן ירקוני... דס ירקוני, כן. שלחו את היונה לכיוון מעלה החמישה, ולא נתנו לאיתן ירקוני לבוא להלוויה של אחיו. קיבל זה רק ביונה. אני לא בטוח שזה נכון הסיפור הזה, אבל סיפור יפה. הדס אומרת ככה, אבל לא שלחה, היא ביקשתי ממנה את המייל הזה, שאת המברק הזה לא קיבלתי. אבל זה טבעי שלא נתנו. עוד פעם, אני אומר לכם. ברבון מוגבל. ברבון מוגבל הסיפור החלק השני. יונה גרמה קוראים לזה? טבעי שלא נתנו. יונה גרמה. נכון. זה כמו הלוגרמה. בקיצור, ברבון מוגבל, סיפור יפה, אבל לא משנה. בקיצור, אז אנחנו נלך עכשיו במהירות לבית הקברות, לפני שיהיה חושך לגמרי, ונסגור שם את הטיול. אני רוצה ל... הרגב הזה קבור לצדה. הרגב קבור לצדה. מילה אחת על אברהם עץ הדר. כן. רבותיי, אתם זוכרים את הספרים של ספרי דני למדע פופולרי? כן. של ראובן מס? כן. יש לו ספר יוני דואר. תלכו להשיג את זה, זה עזל. אוקיי, יאללה, חבר'ה. ויש לו סיפור מרתק. ערב טוב. שומעים? לא שומעים. שומעים, שומעים. אתה לא שומע. אתה לא שומע. טוב, ערב טוב לכולם. שמי דניאל ראובן. אני יליד קיבוץ גבעת ברנר. הוריי הגיעו מהודו לארץ בשנת 49 אחרי קום המדינה. התחתנו פה. אמי הייתה בת 18, אבי היה בן 19. התחתנו פה. ואחרי שהתחתנו נולדתי. כנראה. שלושה חודשים אחרי שנולדתי, אמי נפטרה. מצאבת, היא קבורה פה. הנה, עוד מעט אנחנו נלך לראות איפה היא קבורה. עמית, עמית נמצא. כן, איפה שעמית נמצא. ואבי בעצם, חצי שנה אחרי שאמי נפטרה, אבי לקח אותי בחזרה להודו, אני גדלתי בהודו. מי שגידלה אותי זאת סבתא שלי ודודה שלי, אמא של אבא ואחות של אבא. ובגיל 10 חזרנו לארץ, אני כשהייתי בן 10, 10 שנים הייתי בהודו, למדתי שם בית ספר אנגלי וחזרנו לארץ. אבי נשאר שם אלמן 10 שנים, נשאר אלמן פה בארץ 10 שנים, עד שכשהייתי בצבא אז אני חיתנתי אותו, אני עשיתי לו שידוך וחיתנתי אותו. עכשיו, לפני 8, לפני 9 שנים... חזר לגבעת ברנר? אני יליד גבעת ברנר. לא, האבא חזר לגבעת ברנר. לא, לא, האבא לא חזר לגבעת ברנר. עכשיו, אני... כשלפני 8 שנים יצאתי, פרשתי מהעבודה פרישה מוקדמת והתחלתי לחפש, כי אבי לא דיבר על אמא, על אמא שום דבר, כלום. כל פעם שהייתי משחרר אותו על אמא, הוא הוריד מסך. היו רק שני, הייתה ציירת שציירה אותה שתי ציורים ואבי צילם אותם, הוא לא לקח את הציורים. וזה התחיל החיפוש. עכשיו, בדרך לא דרך הייתי, עשיתי סרט על הסיפור הזה ומצאתי המון דברים, סרט שאורכו 26 דקות בערך והוא נמצא ביוטיוב והוא שודר גם בערוץ 2. איך קוראים לו? אני נושא עימי. אני נושא עימי, באלף, אבל באלף. זה נמצא ביוטיוב. אני נושא עימי, באלף. אני 51. עכשיו, זה גם סיפור, הסרט שלי התחיל ברוסיה. עכשיו, מה לרוסיה ולהודו? נראה רוסי, לא? הייתי עם מישהי שנמצאת, שעובדת, שמתנדבת בערוץ הקהילתי, ופגשתי אותה ברוסיה יחד עם אשתי שיושבת פה, והתחברנו, זאת אשתי. כן. והיא רואה שאני מצלם סטילס, והיא מצלמת וידאו, והיא אומרת לי, אולי תצטרף לערוץ. ואמרתי, בסדר, מה עושים? פעם בשבועיים נפגשים, יש לנו מנחה שהוא מנחה קבוצות מאשקלון עד חדרה ובואו תצטרף. אמרתי, טוב, אני מגיע אחרי הטיול לרוסיה, מגיע לשיעור ואני מציג את עצמי וכולי, והמנחה אומר להם, תשמעו, עכשיו כולם שם מתנדבים ומתנדבות פנסיונריות, בעיקר פנסיונריות ומעל גילאים מבוגרים, בואי נגיד ככה, 80 בערך, 70, 80. אני הייתי הכי צעיר שם. עדיין. ומה הוא אומר? כן, עדיין. ומה הוא אומר המנחה? הוא אומר, תשמעו, עד עכשיו אנחנו 9 שנים עושים סרטים, כתבות כאלה קטנות, עכשיו אנחנו עולים כיתה. עכשיו, כל הפנסיונרים מסתכלים אחד על השני, איזה כיתה אנחנו יכולים לעלות? אז הוא אומר, טוב, עכשיו אנחנו נעשה סרט דוקומנטרי, אתם צריכים למצוא סיפור אישי על מישהו,
או על מישהי, ולעשות סרט דוקומנטרי. והאישה הזאת, קוראים לה זהבה זומר, זאת שיצרה את הסרט, היא אומרת, אני עושה את זה לסיפור שלך. כי כשהיינו ברוסיה, סיפרתי לה את הקטע הזה, מה ש... וככה התחיל הסרט. ומצאתי, הסרט לקח שנה וחצי בערך, עוד עריכה של עוד איזה חצי שנה, שנתיים, והוא שודר בערוץ הקהילתי, ואחרי זה הוא, ערוץ 2 ביקש אותו והוא שודר. אם אתם רוצים לראות אותו והוא מעניין, קודם כל תראו את הקבר, עם מי קבורה פה. אני לא רוצה לעכב יותר מדי. סיפורו של דניאל ראובן, או אני נושא עמי באלף. זהו, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. אז איך קראו לה? שושנה. לכי תראי, בואו תראו את הקבר. הקבר עם הקקטוס. אני לא חבר קיבוץ. משה גילה. לא, אני לא גר פה, אני באתי במיוחד. משה גילה. תודה רבה. משה גילה. אני מכיר אותו, הבאתי אותו. אני יכולתי להתקבל לפני חבר קיבוץ. שלום. הקבר נמצא פה, מי שרוצה לראות איפה שהקקטוס. זה הקבר של אמא שלי. מצאת שורשים? כן, מצאתי, ודאי. מצאתי. מי גם הייתה מיוצאי הודו, מבני ישראל, יש כמה קהילות. בומביי. גרתי בבומביי. היום זה מומביי. כן, אני, בגללך אני פה. כי היא הזכירה למשה, אמרת לו, תשמע, משה, למה? אז זה סיפור מעניין, אני מקווה שתמצאו עניין. אני ראיתי את הסרט שלך. ראובן, יאללה. ראובן, חובה לדבר, הוא כמובן קברו של יצחק שדה. יצחק שדה הוא לאו קטלקניה, הוא בהחלט דמות לאומית ממדרגה ראשונה. מה הקשר שלו לגבעת ברנר? הרי הוא לא היה חבר הקיבוץ, לא ביסודו ולא במהלכו, אלא לידו מונחת כאן, תמונה כאן, אשתו, שהיא כן הייתה חברת קיבוץ. ליצחק שדה היו שלוש נשים, זאת אשתו השלישית, הוא שמה מרגוט. היא עצמה הייתה חולה מאוד בשנים האחרונות בחייה ונפטרה, ולכן הוא ביקש להיקבר לידה כאן. יצחק שדה, בקצרה על רגל אחת, נאמר שגם הוא דמות ססגונית, צבעונית מעין כמוה. ראשיתו מפולין, ממשפחה, אפשר לומר, חרדית, דתייה מאוד. הסבא שלו מצד אמא שלו הוא הרב הראשי של לובלין. אבל הוא לימים התגלגל תוך זמן קצר, נניח בגיל 20 כבר הוא היה אחרי השפעה של פגישתו עם טרומפלדור, חבר החלוץ, הוא בעצם מהמוליכי דרך של החלוץ בחצי האי קרים. הוא עבר לאוקראינה ועבר משם לחצי האי קרים, למד שם ומשם הוא עלה לארץ. בגיל צעיר כבר הצטרף באותו אופי, הוא היה מין סייפה וספרה, אדם שקודם בא מעולם היהדות, אז הוא כבר התעסק ביהדות השרירים. הוא היה מתאבק ומתאגרף והיה אדם בריא מאוד, מוצק מאוד ונמוך. וכשהוא עלה לארץ הוא באופן טבעי עבר לפסים האקטיביסטיים ביטחוניים. הוא הצטרף להגנה ותוך זמן קצר היה מפקד קורס קציני ההגנה הראשונים, ולאחר מכן הקים את הנודדת. כל אלה הם סממנים צבאיים של אקטיביות, של יציאה מהגדר החוצה. עד אז היהודים חיו בדפנסיבה, והוא פשוט החדיר את העניין הזה. בשנות ה-30 במרד הערבי הגדול, הזכרנו קודם את הפושים, פלוגות השדה, שוב השפעה יחד עם וינגייט של יציאה מהשדה ומכה מראש, מכה מונעת, או מערבים רחוקים מהיישוב היהודי, להמתין לערבים בחוץ ולא לתת להם להגיע אל היישובים פנימה. אם אני קופץ קדימה, בשנות ה-40 הוא כמובן מקבל לידו מהנהגת היישוב להקים את הפלמ"ח. שוב עניין יוצא דופן באקטיביות שלו, אנשים שנמצאים כל הזמן במסגרת מעין צבאית משנת 41 למשך כמה שנים. שמעתם שמתפרנסים ועוזרים בקיבוצים כדי לקבל אוכל, אבל מטרתם מטרה צבאית, והוא בעל הרעיון המקים והמצייד אותם הראשון והמכשיר אותם. בשנות, אני קופץ קדימה, הוא מגיע להיות רמה, זאת אומרת הוא מגיע להיות מעין רמטכ"ל של הזה, אבל אין לו כישורים פוליטיים מובחרים.
ובן גוריון קורא ביניהם כל הזמן קצרים, והוא מוצא את עצמו לאט לאט מודח, יוצא החוצה, גלילי מחליף אותו, ואז הוא מקבל דרגות אלוף, כשצהל יוקם הוא מקבל דרגות אלוף, אבל גם אז הוא יושב בקריה בתל אביב ללא תפקיד, עד אשר הוא מקים מסגרת חדשנית לגמרי, במסגרת השריון, לראשונה קמה חטיבה משוריינת לצהל שיש בה גם שריון ולא רק זחלמים, וזו חטיבה 8. כמפקד החטיבה הזאת הוא משתתף יחד עם מפתח בשחרור במבצע דני, שזה יולי 48, שחרור אזור לוד רמלה, בעיקר את שדה הדופה, שם זה יש נאנדרטה גדולה לחטיבה שלו. משה דיין עם הגדוד הקומנדו, שוב תראו את ההתקפיות, בתור גדוד שריון יושב גדוד קומנדו שנה על זחלמים, שהוא חרמש כזה, ודיין הוא המפקד שלו והוא משתתף בעצם בראש החץ של כיבוש לוד רמלה. לאחר מכן, אם נקפוץ קדימה, המקרה השני הגדול שאנחנו הזכרנו אותו בהרבה טיולים זה העניין של נגבה, אחרי בערך שבעה כישלונות על קירות המצודה האיומה של עיראק סוידן, מי שהגיע ממערב עם תרגיל מזהיר וגרם לנפילת המשטרה היה יצחק שדה, הוא גרם לזה שנגבה השתחררה מעול המצרים ופריצת הדרך עם כמובן לנגבה. הדבר האחרון הוא שהזכרנו בטיול האחרון שהיינו במזרח לכיש, מי שהיה איתנו שם, היה שחטיבה 8 נדדה לאזור בית גוברין, כל השחרור של בית גוברין, המציאה, כל המסדרונות של העלייה למטה לכיוון להב, מה שיהיה להב, כן? כל זה, יצחק שדה ואנשיו, הם עושים את העבודה הזאת. הוא חוזר לתל אביב, מדיחים אותו בעצם בצורה אלגנטית מצה"ל, הוא כל חייו היה איש בוהמה בעצם. כל רגע שהיה לו פנוי עם הצבא, ישב בבתי קפה בתל אביב עם אלתרמן ועם כולם, יש הרבה צילומים שלו, שהוא איש רעים להתרועע, שיושב שם, צוחק, מגדל את הבן שלו על פרקיו, יורם, כבר שם, בתוך בתי הקפה. הוא לא רק יושב איתם בתי קפה, הוא סופר, הוא כותב מחזות, הוא כותב שירים, כל זה איש צבא. והוא מחדיר את סיסמאות האובניסטיות הגדולות ביותר לצה"ל, אין לי זמן לקרוא אותם, של תואר הנשק. הוא אבי התפיסות שיש לנו עד היום קצת בעיות עם הפרשניות לזה, של תואר הנשק. זהו, זה על רגל אחת. עכשיו, המשפחה שלו הייתה די מסכנה, הוא נדד הרבה בארץ. מבחינתנו, חשוב לציין שהוא היה תקופה מסוימת בנען, אנחנו כל הזמן עודדים עם אותם שמות. תקופה אחרי זה הוא קיבל איכשהו בקשרים שלו כאלה ואחרים, בית ביפו. על הים, באג'מי. שם הבן שלו, יורם, מחזיק את זה כמין אתר לאומי עד היום. שם הוא חי עם מרגות שהוא מצא אותה פה בגבעת ברנר, וחלק מהזמן הוא גר פיתה פה בגבעת ברנר. כל הסיפור הזה נגמר בשנת 52. הוא עצמו יליד 1890, תעשו חשבון, 62, משהו כזה, שנים הוא חי, והרי הוא תמון כאן. כאן אתם רואים את סמל הפלמ"ח, סיפור בפני עצמו, איך עיצבו אותו, לא ניכנס לזה כאן. וזה בעצם אתר שאפשר לומר אתר לאומי. נפטר מה? הוא נפטר מ... 52. לא, 62. 1952, בין 62, ממחלה. אוקיי, נדלג הלאה, נדלג למעלה לאנדרטה הכללית. לגמור את הסיפור של... אני חייב לכם חוב קטן לגמור את הסיפור של סרני. אמרנו בזה שההורים שלו באו, התיישבו בבית רוקס, לא ניכנס לשאר הפרטים, מה שחשוב לי כרגע זה לעבור לתקופה היותר צבאית שלו, נקרא לזה כך. סרני היה משולב בהרבה מאוד פעולות מטעם מוסדות היישוב, וגם מטעם כוחות המודיעין למיניהם של הבריטים. אנחנו נכנסים לתקופת מלחמת העולם השנייה, בעוד שדה עסוק עם הפלמ"ח, סרני נמצא במצרים, משרת שם בכל מיני דברים שקשורים למודיעין, ככל הנראה הבריטי. לאחר מכן הוא נשלח ב-43 לפעולה, לשליחות, לא פעולה, אלא שליחות בעיראק. רוב זמנו שם הוא מבלה בעידוד היהודים לעלות לארץ, הוא באמת די מצליח. כמובן לא, העלייה עצמה היא בסוף רק ב-48-49, אבל הוא מצליח מבחינה זאת שהוא מגיע לקשרים מאוד עמוקים עם היהדות עיראק, שמאוד מכבדת אותו, את האדיבות שלו, ההשכלה שלו, אתם יודעים, הוא אדם כזה מחופתר, מסודר, והוא מגיע מבחינה זאת להצלחה גדולה מאוד. ואז הוא חוזר לארץ, ואמרתי לכם שהוא כל הזמן ניתר וחזר לחוץ לארץ, הלוך ושוב, הלוך ושוב.
הוא היה אדם מלא אי שקט פנימי, ואז הוא מחליט על הרעיון הזה שצריך לעזור לבריטים להפקיע את הדרך, כי הדרך מתמהמת ומתעכבת להם מאוד מאוד בדרום אירופה, והגרמנים ממשיכים בפעולות שלהם וצריך לעזור להם. ואיפה לעזור להם? בגזרה שהוא מכיר, באיטליה, שהאמריקאים ושאר כוחות הברית מתמהמים שם ולא מגיעים לצפון איטליה משהו כמו חצי שנה, שנה, והוא אומר שהוא ייתן להם קשרים מקומיים ויקשור קשרים וספק להם מפות ויקשור גם קשרים עם קהילות יהודיות לראות מה קורה כדי לנסות להציל כמה שאפשר. לצורך זה הוא מציע לצנוח מעבר לקווי האויב. בן כמה הוא כשהוא מלא את הרעיונות האלה? הוא אבא לילדים. דיברנו איתו כבר בלי סוף שנים, אנחנו מדברים על שנת 44, הוא כבר בן 39. 300 איש מגישים מועמדות לרעיון שלו שהבריטים מקבלים להיות צנחנים, 33 מתקבלים, ביניהם יהודי קטנצ'יק, מלא אנרגיה, בן 39, והוא כותב במכתב שלו שמצולם בספר שכתבה רות בונדי השליח, כמובן לא אקרא, רק אראה לכם, אפשר למצוא אותו בספריות, בהוצאת עם עובד. הנה המכתב מרגש, מכתב אחרון לפני שהוא, איפה המצלמה? איזה ספר זה? זה ספר שנקרא השליח של רות בונדי. זאת אומרת השליח, הסופרת היא רות בונדי, שזכתה לעזרה גדולה של המשפחה ואספה מארכיונים חומר וכתבה ספר יוצא מהכלל, שגם זכה למהדורות יותר מחודשות. ובכן, במכתב הזה הוא כותב, למרות גילי, למרות שהייתי הקשיש בחבורה, אני לא הייתי מהמפגרים באימונים. אני הייתי דווקא בגלל גובעי הלא גדול וכדומה, אני הסתדרתי מצוין. הוא אומר, ומה אתם שואלים לגבי, מה הייתה ההכשרה שלו, מה אתם אומרים לגבי הצניחות? בסך הכל צנחתי 4 פעמים, כולם צניחות יום, לא הסכמתי לעבור אפילו צניחת לילה, מתוך לחץ על הבריטים שילחו אותי כבר, לא לי כבר לזה, והוא צנח. בפועל צניחת לילה. איפה? עכשיו באיטליה, רק שנייה, הוא מספר על הכיף שהיה לו. זאת אומרת, הוא מספר להם, אני רוצה לספר לכם שזה מאוד מפחיד לצנוח, ומאוד מפחיד לעמוד על הרגל ולרגע לפני שמנטרים החוצה, אבל שכבר המצנח נפתח, זה כיף, הוא לא משתמש במילה הזאת, כן? זה תענוג גדול מאוד, והתענוג הכי גדול שאתה פוגש את הקרקע בשלום, אז אתה מרגיש שאתה מלך ליום אחד. אבל הוא מסיים בסוף את המכתב, והיום זה הופך להיות סיום מאוד טרגי. הוא בא ואומר, תקרא שם מהשורה, המילים האחרונות, הפתק שם, פה, מה כתוב פה? פרטים או לא? לא, לא, למטה, למטה. לא, אני לא יכול לקרוא. אתה לא יכול לקרוא. זה כבר ירד לסבן. הוא כבר סבן. הוא משתמש בו לחגים אותה בתור קרוץ. אתה כבר סבן. תן לי, אני אעזור לך. תקרא פה. שאני יכול? הוא הצעיר ביותר. סבא צעיר ביותר, נו, ודאי. יש פה חושך. רגע, צריך... טוב, מה שהוא אומר, אני רוצה למשימה. איפה לקרוא? בסוף, 3 המילים האחרונות. שלכם באהבה. לא. איפה? פה. כמו שלא, כל עובדות המשרד וחברי המועצה. זה? שלום. מנהלתי. כן, שלום. אם לא אשאר, אם לא אשאר, שלום לכולם, ליוסף, לצבי, יולי, משה, לוי וכל עובדי המשרד וחברי המועצה. שלום לראובן, אגה, טדי, והכל אולי, ובכל זאת אולי להתראות. ובכל זאת אולי להתראות. והוא לא זכה לזה, הוא צנח באיטליה, ליד פירנצה, הגרמנים, הטייסים הבריטיים טעו בניווט. הם הפילו אותו ומשתף פעולה מקומי שלו. מה? לגמור? מה אכפת לך? הם רוצים עוד להישאר? אנחנו נראה. אמר לך, גדול הוא הלילה. אנחנו לא יכולים לקרוא את ה... אתה עושים... רגע, רובן, אתה עושים הבריטים? לא. רגע, באמצע המשפט? לא, עמית. אני מנוע, אני אמשיך, נו. עם כל העניין, יש לנו תוכנית. עוד שתי דקות. דקה, תן לו לסיים. זה מעניין. נשארת אותנו ככה, עם הפה פתוח. זה מעניין. יאללה, אין סוף, אין שמיים וארץ. תן בעניבה. אדרן. טוב, הטייסים הבריטים טעו, ושניים צנחו, אחד היה איטלקי, פרטיזן לשעבר ששיתף פעולה, הוא טר ויצא החוצה באש יצור, הוציא אותו החוצה והוא נתן הסברים לאנסו מה יהיה צורך לעשות וצנח איתו כדי להיות המדריך שלו. הוא צנח ראשון והגיע בוודי שהוא צנח בלילה לקצה היער, נכנס ליער ונעלם והמתין לאנסו, ואנסו לא הגיע. אנסו צנח זמן קצר אחריו
הוא כבר צנח לצד השני של הנחל, ממש מתחת לחומות של המבצר שבו ישבו הגרמנים. הגרמנים ראו מטוס מגיע מלמעלה, הם הבינו שיש משהו כזה, הם יצאו ותפסו אותו. הוא התגלגל לדחאו. הוא התגלגל תוך פרק זמן לדחאו. אין לי זמן, לוחצים עליי, אבל תדעו, מי שרוצה שימצא את המקור הזה, פגישה עם סרני בדחאו. יש מקור שכתב כתבה בעיתון שהוא מהנדס איטלקי, שנתפס גם הוא וישב בדחאו יחד איתו. ומשם הוציאו אותם למחנה העבודה. והדברים שהוא כותב על אנצו סרני הם פשוט דברים מקסימים, דברים... אנצו היה איש המציל של כל הקבוצה שהוגיע מאיטליה לשם, שהם רובם גויים. ביניהם גם לידם יש גם יוונים וכדומה, הוא מצליח לחבר את כולם, להיות הדובר של כולם בפני הגרמנים, מדבר עם הגרמנים גרמנית, עם אלה איטלקית, עם אלה, עם כולם הוא מסתדר, הוא מחלץ להם עטבות בלי סוף ומסביר להם כל מיני דברים כדי להציל את עצמם, עד אשר מגיע, בסופו של דבר, מגיע הפקודה של האס-אס להוציא את אנצו ועוד מישהו ולהחזיר אותם לדחל לכאורה לחקירה. באותו לילה, ככל הנראה, תלו אותו. זהו, ובזה זה נגמר. איפה קבור? הוא לא יודעים, הוא בדחאו. חבר'ה, אנחנו ממשיכים במובן שהודיע שהם נהרגו. מה שאני ציטטתי זה כבר הייתה השנייה, שהם עם שתי גופות. הראשונה הודיעה ששלושה נהרגו, השנייה הם הודיעו ששתי גופות בדרך הביתה, והשלישי... אז עוד פעם, מי שמגיע עכשיו, אנחנו עומדים ליד... שלושה קברים של שלושת הרוגי הקרב בבשיט. איפה זה בשיט? בשיט זה איפה שהיום... הסרט. פה לא רחוק. באמת לא רחוק. גדרות. גדרות. גדרה. בקיצור... נחל סורק. בקיצור, אלה השלושה ש... מאותו שובח של גבעת ברנר, לקחו יונים לקרב הזה, מהקרב שלחו שתי תשדורות. בראשונה היה כתוב ששלושתם נהרגו, בשנייה מה שהקראתי שהם בדרך הביתה עם שתי גופות, את השלישית עדיין אי אפשר לחלץ. אלה השלושה. ופה סגרנו איזשהו מעגל, ובזה, יש פה עוד כמה דברים אבל נעזוב אותם, למרות שהם די מעניינים. הזדמנות אחרת. אז תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה לך על הכל. חבר'ה, בואו נארגן פה תפילת ערבית. אני הכי אוהב רוצה... חבר'ה, הקפצת נהגים, יש פה 4-5 מכוניות.